קורס מדריכי אהבה עצמית, אבל הווידאו הזה בוודאי ובוודאי טוב לכולם. אני רוצה להתייחס קצת למושג נכות רגשית, מכיוון שזה הועלה בשאלה בקבוצת הוואטסאפ. נכות רגשית היא, כמו כל נכות, מצב שבו קיים פער בין התפקוד הנחוץ הסביר ברמה הרגשית לבין התפקוד הרצוי, כזה שמאפשר לנו להתמודד באופן סביר עם, עם מציאות מסוימת, עם סיטואציות מסוימות. אז מה שחשוב לי להעביר כאן זה שלפי תפיסתי, ולא רק לפי תפיסתי, וככל שמתבגרים יותר רגשית מזהים את זה, כולנו יש לנו נכויות רגשיות. כל הקונספציה הזאת של נורמלי לעומת לא נורמלי היא קונספציה רדודה שלא רואה באמת את האדם, והרבה אנשי טיפול באמת לא שותפים לה. בעצם רואים את עצמנו כאנשים שמצויים בטווח רחב מאוד, כל אחד יש לו את הנכויות שלו, נכויות שחלקן הגדול הן משהו שאפשר להתמודד איתו, להכיר בו, לעשות לו תהליך שיקום, לעבוד איתו ואף לעבור התפתחות תודות לעבודה איתו. שקט אלברט, בוא אליי. הנה לאלברט החתול שלי יש סוג של נכות רגשית, שברגע שסוגרים לו את הדלת, הוא משתגע ופוצח בהיללות, אבל לפעמים אפילו יותר גרוע מזה, הוא פוצח סתם ככה בהיללות, אלו סיבה. anyway, כאשר אנחנו, כאשר אנחנו עושים עבודה של אהבה עצמית, חשוב מאוד שנלמד א', לזהות את הנכויות הרגשיות שלנו, ולא פחות חשוב, שניגש אליהן מעמדה לא שיפוטית, מעמדה של חמלה, מעמדה של אהבה, של הכלה ושל חיבוק. ויש פה שני דברים. שנייה, אני פותח ללודני כזה את הדלת. יש לנו פה שני אתגרים, שאחר כך הופכים אפילו ליותר משניים. האתגר הראשון הוא להכיר בכך שיש לנו נכויות רגשיות, ולא דווקא מאוד להצטער מזה או להיות נדהמים, זה בסדר. ככה זה, ככה התוכנית, ככה אנחנו בני אדם בנויים. אנחנו נמצאים במערכות בתוכנו ובסביבנו שהן אינן מושלמות, ואנחנו סובלים מנכויות רגשיות. אלה נושאים לעבודה, אבל הנכויות הרגשיות שלנו קיימות. וכל אחד תקוע וחסום, ואפילו עיוור בנקודות מסוימות במערכת הרגשית שלו, ושם הוא לא מתפקד כפי שהיה כדאי לו לתפקד. הוא לא מספיק יצירתי שם, הוא לא מספיק גמיש שם, הוא לא מספיק רואה את הדברים, הוא נוטה יותר להתבלבל ולעשות טעויות ואף לחוות כאבים בשל זה. כאשר אנחנו מביאים אל עצמנו יותר כלים של אהבה עצמית, חמלה עצמית, חיבוק עצמי, אנחנו פותחים את הנפש לתהליכי ריפוי ושינוי של אותם נכויות. זה לא אומר שהנכויות ייעלמו לגמרי, אבל זה אולי אומר שנצליח להתמודד עם מה שכרוך בהן יותר טוב עם הזמן, נהיה יותר שלמים עם עצמנו, נכיר את עצמנו טוב יותר, נפסיק להסתתר ולהעמיד פנים, נדע שאלה החולשות שלנו, ועם הזמן, ככל שנעשה עם עצמנו יותר עבודה, נוכל גם לעשות להם טרנספורמציה, ואפילו להפוך אותם למסע חיים של שינוי והתפתחות. אבל זה מתחיל מזה שאנחנו מכירים בזה שיש לנו נכויות רגשיות לכל אחד מאיתנו. ובן אדם לא יכול להתפתח, לא יכול לרפא את עצמו, מבלי שהוא מזהה את הנכויות הרגשיות שלו, בלי חשש לקרוא להם נכויות. נכות זה תפקוד שעבד ושאנחנו יכולים לטפל בו על ידי תהליך שיקומי. ותהליך השיקום מתחיל כמובן בהגברת אהבה עצמית והגברת חמלה עצמית. וזה התפקיד של מדריכת אהבה עצמית, ליצור השראה לתהליך כזה, וכמובן תתחיל בזה שהיא תכיר בנכויות הרגשיות של העצמה.